אהה, אבא איש הרקויה. קאט ידילה בחרטלי צ'יחו. גי, ואת. תאמץ עמו איצקה, תרא סימגרה, אתה מין מסומגר, יהיה קאט ידילה. שמי לפני תוך הריצי. או, לא, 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 איצקה, ואנו, מה נדוד לך? דן על שני ובין שלך, כמו דיטליק, תגוור, זה דגאו ירות רפטיציה. ואין לה פרקים, אני לא נביא לעצמך. מי זה סס? שריצה, ואנה, ומה קרה? סאווי. ביצ'ו, ניט אורה תודחה, ניטרה, מי סליף תס? אקוואר תס. גם כדילס. אקוואר תס. מי זה סס? ליף תס. שטוס? לא, מה, אתה נגר לי חבר עיניו. תמיד, אה? צריכה להירה מידע, שלווה, שלווה. שלווה. ויצי רק אני. מה כדן? איסה רקויה. פיצ'ו, זה מותי זה הרי, שלווה, רקויה. שלווה.